皆さんこんにちは、イラです。よろしくお願いします。אז היום נעשה פתיחת קופסה מאמזון יפן, ויש המון דברים, כמעט הרוב הדברים באמזון יפן היא לא נשלח לארץ, אבל יש אתר בשם סמוראי בייר שהוא שולח דברים שהם נגיד מאמזון יפן או מאתר יפני אחר, והוא נשלח לארץ. אז הוא קונה את הדברים והוא שולח את זה אליכם. אז כמובן כל המשלוחים וזה זה בתשלום, אבל אפשר להשיג דברים נדירים שיש רק ביפן. אז אם אתם מחפשים פיגרס, בנטו בוקסים, לא יודעת מה אתם אוספים, קלפים, בובות, דברים נדירים שיש פה ואין במקום אחר, אפשר להשיג בסמוראי בייר. אני אשים כמובן קישורים פה בתיבת המידע שתוכלו להציץ קצת באתר. אז החברה יצרה איתי קשר ואמרו בואי תעשי קצת קופסת פתיחה על האתר שלנו, והם שלחו לי דברים באקראי, לא בחרתי שום דבר. אז בואו נתחיל. הנה הקופסה, אתם יכולים לראות amazon.co.jp, זה קצת נהרס אבל תדמיינו שזה שמה. אז כאילו אמזון יפני שאפשר להשיג כל מיני דברים שיש רק ביפן, ויש עוד מלא אתרים יפנים שאפשר להשיג דברים מיפן, אבל כמו שאמרתי לא כולם נשלחים לארץ, וזה כן הסמוראי בייר יעשה לכם. אוקיי, אז פתחתי את הקופסה ויש שם המון דברים מדהימים. אז קודם קיבלתי פתקית של פתקיות כאלה של קוטטמה, אני מאוד אוהבת קוטטמה, זה אחד הדמויות האהובות עליי. שנייה נפתח. זה אחת הדמויות האהובות עליי, וכתוב פה מאחורה for sale in Japan only, אז אתם יכולים להשיג דברים נדירים כמו זה, או ציוד לבית ספר גם, שהוא נדיר. תראו זה יופי, איזה חמוד, וואו, בכל מיני יצירות, בכל מיני עיצובים התכוונתי. איזה יופי, כל מיני עיצובים, זה אהוב עליי בינתיים. מגניב, אני יכולה להשאיר פתקיות לרון. בואו נעבור לקצת נשנושים, אפשר להשיג חטיפים בסמוראי בייר, גם ערכות ממתק, אתם שואלים אותי ערכות ממתק, הנה, סמוראי בייר, אחלה. כל כך שמחתי שהם יצרו איתי קשר, מצאתי סוף סוף אתר בשבילכם. אז עשיתי סרטון פעם על הקיטקט הזה, קיטקט בטעם סטרוברי צ'יסקייק, והעיצוב שלו מדהים, נראה כמו פוג'י סן, שזה ההרגש היפני. וכמובן הכל ארוז יפה, ביפן חייבים לארוז הכל כמו שצריך, יש, זה נראה לי חלק מהמסורת שלהם או משהו כזה, כל האורגמי וכל זה, זה יהיה עטוף ככה. תראו זה מהמם, תחשבו, קופסת שוקולד בצורת הר חרמון, זה לא יפה? אני חושבת שזה מהמם. אז ככה זה נראה, יש לכם ציור של צ'יסקייק, יש לכם את ההר, קצת סקורה ברקע, בוני כאן, אוקיי, יש לזה צבע של שוקולד לבן. מזמן לא אכלתי את זה, נראה לי מהסרטון האחרון שעשיתי על זה. לא טעים. אוקיי, לגבי השוקולד הזה, הוא קצת נמס, אז תכניסו את זה למקרר. לא תאמינו מה הביאו לי בתוך הקופסה הזאת. הביאו לי פלאשי, כמה שאני אוהבת פלאשי, של סיילור מון, אבל דמות של סיילור ג'ופיטר. זה מהמם. יא, תראו אותה. אז מה שמאוד מאוד מגניב ביפן, שהאיכות של המוצרים שלהם, כאילו בובות וזה, הן מאוד מאוד איכותיות. לגבי סוג הבד שהם בוחרים, העיצוב, סוג התפירה, וזה מקורי. הנה יש לכם את המדבקה הזוהרת הזאת. תראו איזה יפה הג'ופיטר. ויש לה, תראו, חרוס כזה קטן למעלה. יש לה אבן פה, פפיון, והיא נראית ממש חמודה. היא הולכת לשבת לי על הספה המון פעמים, אתם תראו אותה בסרטונים הבאים שלי. וחבל שאין לי את כל הסריה של כל הבנות ואת כל הדמויות. זה יכול להיות ממש יפה ויתאים לאוסף שלי. והיא מרגישה ממש נעים, השיער שלה מאוד נעים וגם הפנים. העיניים הן תפורות ולא מודפסות, שבדרך כלל שזה
אחרי כמה זמן זה מתקלף וירד. זה מה שאני אוהבת בבוט, שיש להם תפירה טובה. אני לא יודעת איך קוראים לסגנון הזה, כאילו ממש הכל זה הכל תפור, הכל חוטים. ממש מהמם. בוא תשבי ליד, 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 ליד. בוא. מה? תסתירי קצת את איך קוראים לו? Iron Man. אוקיי, נשארו לי עוד קצת דברים. קיבלתי ערכת ממתק, אז כמו שאמרתי, אפשר להשיג ערכות ממתק בסמוראי בייר. מה, היא קטנה נפלה? היא לא כזאת קטנה, אבל היא נפלה. ואני עשיתי פעם על זה, אחד מהערכות הישנות, שהוא ישן ורואים לו את הטוסיק. ואפשר לנענע לו את הטוסיק, כאילו, זה פודינג. זה יהיה ערכה אחלה של ערכה, גם חברת הארט. הם התחילו לעשות מה זה ערכות מצוינות. בזמן האחרון, אם ראיתם בערוץ שלי. ודבר האחרון זה כאילו הגביע הקודש, לא יודעת, זה כאילו הדבר ששלחו לי, הייתי בשוק, בחיים לא חשבתי שישלחו לי, חשבתי שישלחו לי כמה ממתקים, אולי איזה משהו קטן, בובה, לא, ממש דברים קטנים, בחיים לא חשבתי שישלחו לי מצלמה. שלחו לי מצלמה. אומייגאד, של הלו קידי. פוג'י פילם, ככה קוראים לזה. עשיתי תמונה על זה באינסטגרם שלי, מי שלא עוקב אחריי, לא מותקן. אז הייתי בחנות, צילמתי במקרה את המצלמה הזאת, ובחיים לא חשבתי שאני אשיג אותה. קיבלתי אינדקס מיני הלו קיטי אינסטק קמרה. איזה חמוד. אז ככה נראה מהצד, ככה נראה פה, וככה רואות פה, הכל ביפנית ויפה. לא, גם באנגלית. איזה יופי. כל הכבוד לפוג'י פילם. יש אנגלית. אז לפני שאני פותחת, אני אראה לכם את הדבר האחרון. קיבלתי גם מין סקלטון כזה. בוא נפתח אותו. ממש נדיר. אני לא יודעת מה להגיד לגבי זה, אבל קיבלתי סקלטון מגניב. הוא הולך להיות לי אחלה קישוט בהלווין. אפשר לקפל אותו ככה, וכל הידיים, כל הג'וינטס, המרפקים. הו, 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 הו. בואו נחזור להלו קיטי. ייי! אני אשיב אותך פה. בינתיים תשב פה. הלו קיטי! קיבלתי את המצלמה המגניבה הזאת. אז בוא נפתח אותה. אני חושבת אולי לעשות סרטון בנפרד. לגבי זה. ועוד דבר קטן, לפני שאני פותחת את הקופסה אני מצטערת. נפל לי פפיון של סלמון, זו קישוט לטלפון. ככה זו. ייי, כזה חמודי. הוא התחבא שם מאחורי ככה בקופסה בפינה, נראה לי מתחת לקופסה של הלו קיטי. אז קיבלתי קישוט לטלפון, אבל חבל שעכשיו אייפון 6 פלוס, הצ'ופצ'יק של הטלפון הוא בתחתיק ולא מלמעלה, זה יכול להיות ממש יפה, אבל נראה לי עדיין זה יישאר. זה יפה, אני חושבת. גם פה זה יפה. אז חזרנו לקופסה, בוא נפתח אותה, בוא נפתח אותה, אני יודעת, עצרתי את זה כמה פעמים. פוג'י פילם. אל תשכחו שאני אשים קישורים למטה, איפה אפשר להשיג את כל זה. אוקיי, קיבלתי חוברת, קיבלתי פתקיות, מדבקות, איזה יופי, יש את המצלמות בעוד צבעים? או שזה רק בוורוד? כי הצהוב נראה מפתה. אני אוהב צהוב. וואו, הביאו לי הכל. אז, אני חושבת אולי אני אעשה סרטון על כאילו איך להשתמש בקופסה, איך להשתמש במצלמה. וזה יהיה כיף ללמוד, כי אני לא יודעת אם אני אצליח עכשיו לעשות את זה. אני אעשה כאילו עוד פעם סוג של מיני אנבוקסים, וכאילו אראה לכם מה קיבלתי בפנים, וגם איך להשתמש בזה, אבל תראו את זה מדהים! תראו את הדבר המהמם הזה! אוקיי, הוא ממש קל, חשבתי שזה יהיה משהו כבד, כי הקופסה די כבדה. אז מקדמיה יש לי פה כפתור, יש לי את הפפיון, הנה הפפיון פה. יש לי פלאש כנראה, בוא נלחץ, נראה מה קורה. הוא בולט. אז בינתיים אני עושה רושם ראשוני.
אוקיי, יש לי פה בצד כל מיני סימנים שאפשר לצלם ביום שמש בעיר, מעונן וגם בתוך הבית. אוי, איזה חמוד. אז איך אני מכניסה את זה כאילו ככה? אוקיי. מאחורה, רגע, אני אסתכל. כן, יש איזה עיגול קטן. כשאתם מסתכלים בתוך החור, יש עיגול קטן מסמן איפה אפשר להתרכז עליו. ומקדימה יש מראה קטנה איפה, הנה, בשביל לעשות סלפיס. איזה מגניב. מגניב, אולי אני אעשה סלפי ככה. סתם, בלי שפתיים. ביפן לא עושים שפתיים, עושים ככה. להיות חמודים. מהצד פה, כנראה הפתח של הבטריות, פתח של לשים את הפילם. איך אומרים את זה בעברית פילם? אני לא בטוחה. וכנראה יש פה גם הוראות באנגלית, שזה נהדר. אני כל כך מפחדת לפעמים לקנות טכנולוגיה פה, שהכל ביפנית. אז אני רואה פה שחצי מהחוברת היא באנגלית וחצי ביפנית, שזה נהדר. אז אתם יכולים להשיג את הקופסה ואת המצלמה. בתוך זה קיבלתי את הפילם בעיצובים של הלו קיטי. אתם רואים פפיונים שלה וזה, שיתאים לסדרה. קיבלתי פה בטריות. וקיבלתי סרט, בטח להחזיק את המצלמה, שזה נהדר. דווקא די דאגתי לזה, כאילו מה, איך אני אחזיק את זה בחוץ. וקיבלתי לנס. קיבלתי עדשה, תראו את זה. רואים את העין שלי? זה בטח בשביל תמונות שאפשר לצלם מקרוב יותר. אני אשחק עם המצלמה הזאת, ואני נראה לי אעשה סרטון בנפרד על המצלמה. ואני אעשה כל מיני תמונות בכל מיני סגנונות, כאילו אצלם קרוב עם העדשה הזאת, בלי עדשה, ואני אסביר לכם איך להשתמש בה. לא נראה שזה מסובך מדי, כי יש לי גם את כל ההוראות באנגלית, ויש יוטיוב כמובן, אז אני אהיה מסודרת. אז חברים, אני כל כך, כל כך מתרגשת מהמצלמה הזאת. אני בכלל לא חשבתי שישלחו לי משהו כזה, אי פעם. וזה פשוט, אין יותר יפני מזה. חברים, אין יותר יפני מזה. איזה חמוד. אז יש לי פה מצלמה מדהימה של פוג'י פילם, ככה קוראים לה מצלמה. את האמת, אני שיחקתי משחק בשם Life is Strange, והבחורה כאילו מצלמת במצלמה כזאת, שאתה יודע, היא מוכנה, לא, כמובן לא בצורת הלו קיטי, ואני כאילו עשה לי מה זה חשק למצלמה כזאת, לא חשבתי שאי פעם אשיג אותה, ופשוט שכחתי מזה, והם שלחו לי את זה בהפתעה. פשוט אין, איזה הפתעה נחמדה מהם. אוקיי, חברים, נראה לי זה יהיה סוף הסרטון. פתחתי את כל הקופסה של אמזון, שהחברה שלחה לי בשם סמוראי בייר. אני אשים את הקישור לאתר שלהם, שזה אחלה אתר מושלם, שאתם מבקשים ממני איפה אפשר להשיג את זה, ואיפה אפשר להשיג את זה, איפה ערכות ממתק, ואיפה אפשר להשיג מוצר נדיר שיש רק ביפן, כמו פיגרס, אתם מבקשים ממני. אז הנה, תכנסו לאתר, תעשו חיפוש דברים שאתם מחפשים, או ראיתם בערוץ שלי שאיזה מוצר שאהבתם, וכאילו אתם לא יכולים למצוא את זה באי-ביי. תנסו לחפש בסמוראי בייר, ותכתבו להם אם אתם צריכים עזרה או משהו כזה. וזהו חברים, אני מקווה שנהנתם, תודה רבה שצפיתם. אם אתם רוצים עוד סרטונים של פתיחת קופסאות מסמוראי ביירס, תגיבו לי פה למטה, אולי אני אעשה עוד כל מיני פתיחת קופסאות של מוצרים שיש רק ביפן. ורוצים להירשם עליי באינסטגרם, בבקשה יירשמו. אני אעדכן אתכם מה קורה עם המצלמה הזאת, עם איזה תמונות אני מוציאה. ותודה, תודה שצפיתם. וזהו, צ'אנל. קוראים לזה? אמנקו? או מנקו? אני לא בטוחה אם אני מבטא את זה נכון. אני מקווה שאני מבטא את זה נכון. אז החנות יצרה איתי קשר, שאלה אם אני רוצה לעשות כמה סרטונים על המוצרים שלהם, ואמרתי סבבה. הם נתנו לי אופציות לבחור כמה מהפריטים, ואני אראה לכם ואני אגיד לכם מה אני חושבת. אז הנה כל הקופסאות שזה הגיע, וכל התכשיטים, והם הגיעו ארוזות יפה, והמשלוח הגיע שלם והכל. וכשפותחים את זה יש